אז באמת קוראים לי דורון, ואני בהכשרה שלי איש של ראיית חשבון, למדתי חשבונאות, מימון, כלכלה, כל המקצועות האלה, והקשר שלי להיסטוריה הוא אותי היסטוריון חובב, ופשוט אוהב את, אוהב את המקצוע, אבל באמת ברמה של היסטוריון חובב, היסטוריון קורסה, רחוק מלהיות חוקר היסטוריה מקצועי, בזה אין ספק. את הקשר שלי או את העובדה שמה שאני למדתי באותם 17 או 18 שנות ניסיון, זה שמלימוד היסטוריה אפשר להניב רווחים בשוק ההון היום. כי הדברים נוטים לחזור על עצמם, אומנם בחריזה, כמו שנוטים, כמו שאומר הביטוי, שההיסטוריה לא חוזרת על עצמה, אבל היא מתחרזת. ויש לא מעט אנשי השקעות, שבמיוחד המבוגרים יותר, אלה שבוול סטריט נקראים ה-gray hair, עם השיער האפור, הלוואי והייתי יכול להיות ביניהם, אבל ג'ון טמפלטון היה מייסד של בית השקעות וקבוצת השקעות גדולה מאוד, עבד ופעיל עד גיל מאוד מאוד מבוגר, ככה שיש לו הרבה מאוד ניסיון חיים, אמר ארבעת המילים המסוכנות ביותר בעולם ההשקעות באנגלית זה This time it's different. כלומר, בעברית הפעם זה שונה, הדברים לא שונים, הם לא נוטים לחזור על עצמם, הם לא שונים כפי שאנחנו חושבים, ולכן לימוד ההיסטוריה יכול בהחלט, והתהליכים, לא לימוד העובדות בהכרח, העובדות לא יחזרו על עצמן במדויק, בוודאות. העולם משתנה, הדברים משתנים, הטכנולוגיות משתנות, הפוליטיקה משתנה, הכל משתנה, אבל יש כמה דברים שלא משתנים, ובראש ובראשונה זה האופי האנושי, והסוציולוגיה האנושית, והכוח שמניע את ההחלטות האנושיות שמשפיעות בסופו של דבר על ההיסטוריה, כנראה שזה לא השתנה בין אם נלך מתקופת התנ"ך ורומא העתיקה, או רומא העתיקה ועד ימינו. אחת הבעיות שיש למקבלי החלטות בתחום העולם הכלכלי, ואני תכף אתן אפילו דוגמה מהחיים שפגשתי אותה לפני שבועיים, זה מגבלת הניסיון האנושי. בוא ניקח אפילו אדם מנוסה מאוד, מנהל של חברה, מנהל של חברת השקעות, מנהל כספים, רוב מקבלי ההחלטות, הגיל שלהם בשכבה הזאת הם בין 50 ל-60, 65, 45 עד 60, אלה הגילאים הממוצעים שמקבלי ההחלטות. לרובם, כאשר הם נחשבים מאוד מאוד מנוסים, יש 30 שנות ניסיון במקצוע שלהם, או 30 עד 40 שנות ניסיון בעולם הכלכלי. נגיד אפילו שזה אנשי השקעות שהתחילו לעבוד לפני 30 שנה או 35 שנה בגיל 30, והם היום עומדים לפני פנסיה בגיל 65, הם ראו 30 שנה של ניסיון אישי ומקצועי. אבל מי אמר שהדברים, ההיסטוריה הולכת הרי גם הרבה אחורה מעבר לניסיון האישי שלנו, אלא גם דברים שהראו הרבה לפני שאנחנו מכירים את הדברים ממקור ראשון. אנשים, כולל אנשים בעלי ניסיון רב, נוטים להסתמך ובראש הראשונה בקבלת החלטות על הניסיון האישי שלהם, זה מה שהם מכירים. ואני אתן דוגמה, יצא לי לפני מספר שבועות לשבת עם מנכ"ל צים, עם הנהלת צים, בנסיבות לא נעימות, פה חברה חיפאית, הנסיבות הן שהחברה בקשיים וצריך לאשר להזרמה של כספים מהחברת האם, מהחברה לישראל, פרסמה היום דוחות, הפסדים כבדים מאוד, יש משבר עולמי גדול בתחום הספנות, יש עודף היצע גדול. ואמר לי מנכ"ל צים, שהוא אדם באמת נאבק בתנאים קשים מאוד היום של השוק העולמי, אני מאוד מקווה שהחברה תצא מזה, כולנו אני מניח מקווים שהדברים יסתדרו בסופו של דבר, אומר 30 שנה אני בענף הספנות, לא קרה מעולם שהיקף הסחר העולמי יתכווץ ב10% בתוך שנה אחת. כל הענף התכונן לגידול ובמשך 30 שנה, הוא אומר הסחר העולמי גדל בין 6-7% בשנה, התוצר העולמי גדל בערך ב3% לשנה, היקף הסחר העולמי הוא יותר גדול מאשר הגידול בתוצר, לכן היקף הספנות גדל בערך ב6-7% לשנה, כל הענף התכונן לזה על ידי בנייה של אוניות, על ידי הגדלת כושר הייצור, ופתאום בשנה אחת הוא אומר לא קרה מעולם שהסחר העולמי התכווץ ב10% בתוך שנה אחת. אמרתי לו, לא למדת היסטוריה. אם היה לומד היסטוריה, היה יודע שכן יכול לקרות. בשנות ה-30 זה מה שקרה. היה יותר מאשר 10%. אבל לבוא ולהניח, עכשיו הוא באמת, הוא דיבר מניסיונו, הוא 30 שנה בענף. ב-30 שנה האחרונות לא קרה. היית הולך לשנות ה-30, היית רואה שכן קורה. אגב, אחרי שנים של גאות אדירה בכלכלה העולמית, שנות ה-20, ה-Roaring 20, אחרי גאות אדירה בכלכלה העולמית, אחרי פריצה טכנולוגית מדהימה, שנות ה-20 זה השנים שבהם הכי הרבה טכנולוגיות יושמו ברמת הבתים. ניקח דוגמה, כמה בתים היו מחוברים נאמר לחשמל בארצות הברית בשנת 1920, לעומת כמה אנשים היו מחוברים לחשמל ב-1930. דרמה, מהפכה. 1920 או 1918, עם תום מלחמת העולם הראשונה, מעטים היו מחוברים לחשמל. 1930, רבים, הרבה יותר. התפתחות אדירה בתחום התעופה האזרחית, דבר שלא היה קיים ב-1920, היה קיים כבר ב-1930,
רמת המינוע, המכוניות, פריחה אדירה, לא מנע בכלל את הכניסה לשפל הגדול בשנות ה-30 כלקח. כלומר, אחד הדברים גם שאנשים, אפשר ללמוד מההיסטוריה, ויש בכלל הרבה מה ללמוד, שפריצה טכנולוגית מרשימה, או איזושהי פריצה דרך טכנולוגית שפתאום הפכה להיות נפוצה מאוד, לא רק שהיא לא מקטינה את הסיכון של האטה כלכלית חריפה, בהרבה מאוד מקרים היא מגדילה את הסיכון להאטה כלכלית חריפה. כי אחרי שגומרים את הפריצה הטכנולוגית הזאת, פתאום מגיעים לאיזשהו פלטו, ואז יש פתאום ירידה בהיקף הפעילות, כי כבר מוצע השיפור הטכנולוגי. אז זה מגבלות הניסיון האנושי. אני אקח די שתי דוגמאות מעבר, באמת ספר שאחד הספרים, ספר קצר מאוד, ספר סיפורים למעשה. הוא לא ספר היסטוריה אקדמי מובהק, הוא ספר סיפורים, אבל ספר סיפורים היסטורי, הוא גם נקרא A Short History of Financial Euphoria, הוא נכתב בידי כלכלן, היסטוריון כלכלי, שבשמו ג'ון קנט גלברייט, היה גם לימים שגריר הודו, שגריר ארצות הברית בהודו בזמן מלחמת וייטנאם, נשלח מטעם קנדי, אם אני לא טועה, לבדוק את הסיכוי של ארצות הברית לצאת טוב ממלחמת וייטנאם. כל הדוחות שכולם קיבלו היה שאין שום סיבה שהם יפסידו את המלחמה הזאת, כל הנתונים נראים מצוין, חזר אחרי סיור בווייטנאם, שלח דוח, צריך לברוח כמה שיותר מהר, זה שנת 64, או עוד לפני אפילו, אם זה היה קנדי, זה אפילו לפני, בכל אופן ממש אמר, חבל על הזמן, כדאי לברוח מפה, אולי בגלל התודעה ההיסטורית שלו, כמובן שאנחנו יודעים היום שלא קיבלו את ההמלצות שלו, והמשיכו להסתבך בווייטנאם. אבל הספר הזה, שהוא באמת ספר קצר על אירועים של בועות פיננסיות, שבסופו של דבר משקפים את מה שקורה במוח האנושי או בחברה הסוציולוגית, לימד אותי דבר מאוד מאוד פשוט, באמת שהפעם דברים לא משתנים, יצא לי לקרוא את הספר הזה קצת לפני הבועה הגדולה של 99-2000, וכאשר אתה קורא את הספר ואתה רואה על סיטואציות שקרו בהולנד של המאה ה-17 עם בועת הצבעונים, כאשר באמת מדינה שלמה השתגעה, ירדה מהפסים ועשתה איזשהו מסחר משוגע וחסר כל היגיון בבקעות של צבעונים שהגיעו למחירים מטורפים, ואתה אומר, אין שום הבדל בין התהליך שקרה שמה, במאה ה-17, בלי אינטרנט ובלי טיקרים שרצים על המסכים בטלוויזיה, ובלי שום דבר מהטכנולוגיה שאנחנו מכירים שקרתה ב-99 או 2000, שבה כל מה שהטכנולוגיה מאפשרת זה ליותר אנשים להשתגע, ובאונליין. כלומר, זה שאנשים יכולים להשתגע, לאורך כל ההיסטוריה אנחנו רואים ולמדים שאנשים יכולים להשתגע בצורה קולקטיבית בלי שום בעיה. ככל שהטכנולוגיה יותר מתקדמת, זה מאפשר להם ליותר אנשים להשתגע ויותר מהר. כי המידע שחבר'ה משתגעים, זאת אומרת, שיגעון זה מין מחלה מדבקת כזאת, וככל שאמצעי ההדבקה יותר מהירים, אז פשוט הוא יכול לתפוס גדלים יותר גדולים. אז זה פשוט באמת ציטוטים מתוך הדוגמאות מתוך הספר שאפשר ללמוד אותם. דוגמה שנייה של תהליכים כלכליים שבאמת חוזרים על עצמם, ואנשי עסקים שמרוב שחלקם הגדול מנהלי חברות, מרוב שהם עסוקים בהשאת הרווחים או השאת האגו, אחד משני הדברים האלה, בדרך כלל כשלומדים באוניברסיטה כלכלה, אז לומדים, יש כמה הנחות יסוד של כלכלה, לכלכלה זה איזשהו מין מדע, אפשר לקרוא לו מדע, המדענים, הכלכלנים יגידו מדע, מדענים אחרים יגידו שלא, לא ניכנס לוויכוח הזה, אבל הוא מבוסס על סט של הנחות יסוד, שאני מוכרח להגיד שלמדתי תואר ראשון בכלכלה לפני די הרבה שנים, והייתי באמת סטודנט צעיר, פחות ביקורתי אולי משהיום, אתה נכנס בשערי אוניברסיטה, אתה מקבל את הדברים כאוקיי, זה מה שהכלכלנים מלמדים, כנראה שזה אמת, אבל כשאני בוחן את סט כמה הנחות היסוד של הכלכלה, הבסיסיות ביותר, אחרי 20 שנות פעילות והיכרות איך הדברים עובדים באמת, אני אומר שום דבר מהנחות היסוד האלה לא מתקיימות. כלומר, הנחות היסוד, נאמר של הכלכלה זה שהצרכן הוא רציונלי, יש לי חבר טוב שעוסק בשיווק, אומר, אם הנחת היסוד הזאת הייתה נכונה, לי לא הייתה פרנסה. כי הוא אומר, אולי 20% מהאנשים מקבלים החלטות קנייה, כשהם קונים איזשהו מוצר רציונלי, השאר אנחנו פונים ישר לאמוציות, וזה עובד מצוין. אז הוא אומר, אז הנחת היסוד הזאת לא מתקיימת, שתיים, למשל, שתאגידים מעוניינים למקסם את הרווחים ולמקסם את הערך עבור בעלי המניות, מה לעשות שתאגידים ברוב המקרים מנוהלים על ידי מספר מצומצם של אנשים, ולעיתים אפילו בן אדם אחד מאוד קריזמטי, מנכ״ל אחד, והאדם הזה לא בהכרח מעוניין למקסם את הערך של כל בעלי המניות, בהחלט סיכוי טוב שהוא מעוניין למקסם את האגו שלו בתקשורת, למשל, דבר שקורה הרבה מאוד, גם את רווחיו האישיים, זה ברור, אבל אחרי שרווחיו האישיים כבר מולאו, ובכל רוב המקרים הם כבר מולאו, והוא סך הכל מה שנקרא בלשון העם בהחלט מסודר בחיים, מה שנשאר עכשיו זה להשיא את האגו, וזה גורם שמשפיע על קבלות החלטה של חברות על ימין ועל שמאל, לבוא ולהתעלם מזה בניתוח של חברה, כשאתה בא להשקיע בחברה, זה פשוט לא להיות רציונלי, ולחשוב שאתה רציונלי כי אתה ממקסם את מה שאתה חושב שהחברה ממקסמת.
הדבר האחרון נגיד שזה ממשלות ופוליטיקאים אמורים למקסם את רווחת התושבים. זה בוודאי לא נכון. רוצים להיבחר מחדש, כלומר אתה בא ואתה לוקח איזשהו מודלים נורא נורא אלגנטיים של כלכלנים, אתה מגלה שכל שלושת הנחות היסוד לא מתקיימות, ואחר כך אומרים בוא נקבל החלטות לפי המודלים האלה ומתפלים שזה לא עובד. אין שום סיבה שזה יעבוד, ואם לא מבינים באמת את הכוחות המניעים, לעומת זאת שבוחנים באמת בראייה היסטורית, תהליכים כלכליים, רואים עד כמה הגורמים האלה של אגו ותאוות כוח ושל חוסר רציונלית לעתים, השפיעו על תהליכים כלכליים הרבה יותר מאשר אותן הנחות יסוד של הכלכלה. אז אם אני חוזר למשל לקבלת החלטות של מנהלים. בשנת 99-2000 הייתה בועה גדולה בעולם בתחום האינטרנט והטלקום, בנו כמות מיותרת עצומה של סיבים אופטיים, הקיפו את העולם עשרות פעמים מסביב לכדור הארץ בסיבים אופטיים, הרבה מעל לקצב שבו באמת גדל הפעילות באמת. היום אגב, אחרי 10 או 11 או 12 שנים, פחות או יותר ממלאים את אותו capacity, את אותו תשתית שנבנתה לפני 12 שנה. חלק גדול מהחברות שהניחו את התשתית הזו, 12 שנה זה מאוחר מדי, כאשר אתה עושה השקעה גדולה, ו-12 שנים, במשך 12 שנים רוב הזמן אין עליה מספיק תעבורה, מבחינתך זה כבר היה מאוחר מדי, פשטת את הרגל, והיו הרבה פשיטות רגל של חברות טלקום וחברות שהניחו את אותם, Global Crossing, חברה שהיום כבר לא זוכרים אותה, הקיפה את כל העולם בסיב אופטי שלוש פעמים בהיקפים אדירים. אילו אותם מנהלים, והכל היה מתוך ציפייה שהטכנולוגיה החדשה והמדהימה הזאת, והיא באמת מדהימה, אף אחד לא מתווכח, אבל אם היו יודעים לתאם אותה לצרכים האמיתיים והיו לומדים מעבר, היו הולכים אחורה ל-1870 ו-1880. ורואים מה קרה כאשר הגיעה הרכבת בהיקף המוני לארצות הברית. אחרי מלחמת האזרחים של מלחמת של ארצות הברית, ארצות הברית התחילה לקפוץ מדרגה, להפוך ממדינה חקלאית למדינה תעשייתית, והרכבת בכל מקום התחילו לסלול את הרכבות בהיקפים מאוד מאוד גדולים, סללו או בנו עודף אדיר של, היה מרוץ על זיכיונות, אנשי עסקים כבר אז ארצות הברית הייתה קפיטליסטית, לא היה תכנון מרכזי, אז נתנו זיכיונות לברוני רכבות, לפתוח קווים ולסלול קווים, בחלק מהמקרים היו קווים משום מקום לשום מקום, רק בגלל שנתנו זיכיון, הכסף לזה גויס, שום דבר לא השתנה, הכסף לזה גויס בוול סטריט, שהייתה אז יותר קטנה, כסף שגויס בחוב ובהון בוול סטריט, כמובן שנבנו, בסופו של דבר הרכבות האלה הביאו תועלת, ב-1900, 30 שנה מאוחר יותר, לחלק גדול מהחברות שגייסו את אותו סכום ואת אותו כסף, זה כמובן היה מאוחר מדי, די דומה לאותם סיבים אופטיים. עכשיו, הלקח הוא שיש הרבה מאוד, עכשיו אף אחד מאותם אנשים שבשנת 99 ו-2000 בנה עודף קפסיטי של סיבים אופטיים לא פתח ספר היסטוריה או לא קרא את אותם אירועים שקרו 100 או 120 שנה קודם לכן, למרות שהתהליך חזר על עצמו בדייקנות מופתית, טכנולוגיה חדשה שהגיעה, יש לה פוטנציאל אדיר, זה די ברור, זה כולם ברור, ומשיקולים כאלה או אחרים בונים פשוט הרבה יותר מדי עד שמגיעים לסף של עודף ופשיטת רגל, התהליך הזה חזר על עצמו בצורה אחת לאחת, חזר על עצמו בסוף שנות ה-90. מה אפשר ללמוד מהדברים האלה? ובאמת, כאן אני מחבר, בסך הכל אני כן בא מעולם הפרקטיקה, בסופו של דבר צריך לתרגם את זה להחלטות השקעה, מה קונים בעולם שלי, מה קונים, מה לא קונים, ממה צריך להיזהר, ממה כדאי, על מה כדאי, על איזה עגלה כדאי לקפוץ ומאיזה עגלה כדאי לרדת. הלקח הוא שאם אני מסתכל, למשל, יש שני ערוצי טלוויזיה בכבלים שאפשר לראות. שניהם די שטחיים, אני מוכרח לציין. אחד מהם זה CNBC, רשת של מידע פיננסי שמשדרת כל הזמן אונליין מוול סטריט, אם הבורסה עלתה בחצי אחוז או ירדה ברבע אחוז, ואיזה חברה הוציאה דוח שבו היא עשתה סנט יותר או שני סנט פחות ברווח למטה, ברווח למניה. ומצד שני יש את ערוץ ההיסטוריה, שגם הוא באמת היסטוריה לעם הרחב, זה לא ברמה מחקרית, אבל הוא מספר סיפורים לפעמים, לפעמים חלקם טיפשיים מאוד ובאמת סתם סיפורים, מייסס, אבל לפעמים חלקם באמת מלמדים משהו. כאשר אני בא ואני אומר לנניח אנליסטים או למישהו עובד חדש שאני קולט, אני אומר לו תשמע, עזוב אותך מ-CNBC, תכבד את זה, זה רעש מוחלט, זה מבלבל במוח, זה לא עוזר שום דבר לצורך קבלת החלטות השקעה. אם אתה כבר רוצה לראות טלוויזיה, לך לערוץ ההיסטוריה, מסתכלים עליי קצת בתימהון. אבל כאשר מסתכלים, ודווקא בשנה או בשנתיים האחרונות, בגלל האירועים של המשבר הכלכלי, שפתאום מחזיר אנשים לאירועים של 70 ו-80 שנה אחורה, כן יש נטייה פתאום לחזור לאירועים שונים, לאירועים ותיקים הרבה יותר, אז פתאום המקום הזה של לימוד ההיסטוריה, שוב, לא בשביל מטרת לימוד העובדות, אלא בשביל להבין שהתהליכים חוזרים על עצמם, אירועים חוזרים על עצמם, ולכן גם תקלות
חוזרות על עצמם, וזה יכול בסך הכל קצת לשפר את תהליך קבלת ההחלטות, גם בהשקעות וגם בעולם העסקים. תודה.